שבת שלום. שבת שלום. אתה יכול לדבר בעברית? כן. יש לי שאלה בשבילך. שאני רוצה להגיד. מה אתה חושב? אני רואה שאתה דתי, נכון? כן. חרדי. תגיד לי, מה אתה חושב מהמשיח של ישראל מפה? או, השאלה קשה? אני יודע. אני יודע, ישוע זה משיח. אני מאמין, אני יהודי מכלל שמשחיים, יהודים כמו מאמין בישוע המשיח. Jesus, Yeshua, I believe that he is the Messiah. I'm not of the same. I'm going to argue, I just want to tell you that everything what מה כתוב בתנ"ך, טוב לנו והם כתובים, is about him. He is exactly done 14 years. I'm not holding on to say, he is הגואל לפסח שלנו. And our people going to know him. And in some future, what prophecy says. יש לי משהו בשבילך. I don't want to come. הברית החדשה. החלק מהברית החדשה. I'm not comfortable, I'm sorry. בהצלחה. בהצלחה, but please only the way to be saved. Okay, potentially. תזכור מה אני אמרתי לך ותחשוב, תקווה. ישעיהו נון גימל. אני מלמד בישיבה. ישעיהו נון גימל, 53 מהתנ"ך, and many other prophecies. שבת שלום. שבת שלום.